אנפורד מוצא את תוקותו שכבר ראה הטבעה קלה, אבל גרשון כיסה את המרחק, והפועל תל אביב מקבלת את התפוקה מהביגמן של הקריס הורטון. ריינס, איבוד כדור שני מהיר מאוד, והורטון יצטרך להיות זה שמסיים, יפה מאוד. הפועל תל אביב נהנית מהחיים כאן בפתיחה. באותו הרכב על טהרת הישראלים. גרשון רוצה עכשיו את אביבי בביקור ראשון, ואביבי קובר את השלשה. כאילו... זה גם כן הטיקט שלו. במגעים. איבוד כדור עכשיו. מה זה משנה? מה זה משנה? אלעד מוסרים להם את הכדור. כך תומר גינת עכשיו, ותומר גינת מקבל שם גם מכה וגם חסימה. אין עבירה. כן, האמת לא היפה. יפה מאוד מול גרשון, זריקה קשה. זה הכל על החילופים האוטומטיים, ותראה את המטוסים בצד שני. תוקותו עכשיו מרים את מנפורד, התקפה לתפארת, מנפורד מחליק שם מאחורי הסל, אבל הוא בסדר. אבל מנפורד עשה את כל ההכנה, והשלים יפה מאוד את ג'ייקובן בראון, ואיזה כדור של תומר גינת. איזו מסירה נהדרת. ופה תומר גינת, מזהה. שלו מאוד שם, הוא מאבד את הכדור, ועכשיו שניים מול אחד, מנפורד מסיים גבוה מעל גריפין שהוא חוסם על אביבי לריבאונד. ניהל יפה תפס בגילבני, הוא ראה את זלמנסון רץ, אבל זלמנסון משך את ההגנה, ואז בצד החלש היה מסיה אדם אריאל. אריאל עכשיו עובד יפה, תראה את המסירה הזאת לאדם אריאל, תראה את הילד, איזה ביטחון. הנה הרגע של אייל הראל, חודר לצבע, באוויר מאחורי הגב, גם של השומר שלו, גם של כל ההגנה, איזה יופי של מעלה. הפועל תל אביב פותחת בצורה מוחצת את עונת 2022-2023, היא דורסת כאן את אילת 98-59.